הקשר שלי בבית ספר הזה הוא קשר של הרבה מאוד שנים, בערך 15-20 שנה. התחלתי ללמד בו שזה היה הד ביהוד. אז ככה אני מתייחסת למקום, וגם אני רואה את ההתפתחות שלו, ואני מסתכלת, האמת שאני גם מסתכלת בהתפעלות על המנהל של הבית ספר, על הדרך שהוא עשה ועל הנחישות שלו. וזה מאוד יפה לראות ככה איך דברים מתפתחים בעקבות נחישות ורצון. מה גם שהוא מוזיקאי, וכשמוזיקאי מוסר נפש על עניין של לימוד ותלמידים, אז יש בזה משהו מאוד מעורר השראה והערכה. כי מוזיקאים בדרך כלל הם אנשים שהם מאוד עסוקים בלוצים מעצמם. וגם המוזיקה, הניגונים, כל העולם הזה, עולם שהוא דורש, שקרא דיסציפלינה, התמדה מאוד חזקה, הוא דורש. כשבן אדם בוחר לצאת מזה ולהעניק את זה בעצם לדורות הבאים, אז אני מאוד מעריכה את זה. אני חושבת שבזכות זה גם הוא מזכה הרבה מאוד אנשים לצמוח.